ולא עשה לי לדבר. ממנו עלי את האקסטורר שלי פעם. הוא היה אמור לבחון אותי יום להם. אתה חזרת, אני יכול להסביר. כי זה לא עבד שם. זה שרת מדהים, אבל פשוט לא. אני אוהב וייב נורפיקסל. וזה הכי קרוב שיש בארץ כרגע. כי נורפיקסל עושים הרבה שונים, אז לחזור לשם אין לי כוח. ויש מה, אוריאן גם עזבו לו הרבה שחקנים, אז מגיע לו כאילו תמיכה מינימלית. ובלה, זה עשי. בוא נפרסם את הלייב זריז. מישהו יספיק להיכנס לי לייב, אני לא יודע. מישהו יספיק להיכנס לי לייב, אני לא יודע. אוריאן לא ישר שאני אוהב שתי מקומות, אז מה לעשות? אבל בסדר, מה, אני באתי בסופו של דבר להיות איפה שטוב לי כרגע, ואני רוצה לתת הזדמנות לפי-אר. ככה או ככה כנראה כזאת המשטרה בנברלנד, בין עם פי-אר או בלי פי-אר, כי זה פחות הווייב שלי, המשטרה בשרת הזה. כאילו, חבר'ה מדהימים, כן, עושים את העבודה מעולה, פשוט פחות הווייב שלי. וזהו. כל אחד והווייב שלו ומה שהוא אוהב יותר ומה שהוא אוהב פחות זה... וזה בסדר. ואין לי בעלית עם הטייטל זגזגן. אני עומד מאחורי כל דבר שאני עושה. יש לזה רס מוזר פה. נוגע לנתן, סערן תבין לכם. הם עכשיו, איך קוראים, זה אוריאן בתחנת משטרה בדיוק, מה הדמות שלו, הוא יודע על הבאגים של המשטרה כאן. יש שביטה בזה. וואלה, זה באגים שאני שלוש דקות יכולת כאן. הנה, אולי בהריסטות הזה סולו. לא הבנתי, אליה. יש לך בעיה עם איך שאני הולך? יש לך בעיה איך שאני מתנהג? אתה מוזמן להתאבד. פשוט לקהל, אליה. זה שאתה לוצן אנשי לא אמר שאני אחוס עליך בכללות. שלום. אתה רוצה איסוף? לא, אני עושה הליכת בוקר כזה בכיף.
הליכת בוקר בצהריים של הערב. אוקיי. טוב. שגם אתה באת לפה. שמה? שגם אתה באת לפה. מי זה, ג'ימי? כן. דיביל בלאט. יצאת משם או שאתה? יצאתי, יצאתי. גם ג'ים וויליאמס חזר. או, אני צריך לסדר את ה... כבר רואה את הבעיה בזה. פעם זורם. השיידרס. לא יודע, עשיתי פעם ממש. איזה הרכב שלי. יואו, יבר. Close your eyes, oh baby. אני פעם מוסק. מה זה, הוא בא לשוד? מה זה אחריו? אני הולך לבסיס, אוקיי? אני כבר באקדמיה שלהם, הוא ימשוך אותי ברגע שיהיה להם אקדמיה, הוא ימשוך אותי לבסיס, הוא דיברתי מנדוחה. מה זה, באת לעשות שוד בנק? או מי גאדים. אני הצ'יף. לא יודע, כי אני לא היה לי כוח סדר, אולי בהמשך עליהם אני סדר בריסטר. זה בתוך חיים לי תהיה כל. וכאילו, אני אראה את זה מה הבא. פה במאפ. זה לא מסונכן 100%, הם צריכים לסנכן את זה, אבל כאילו, אתה רואה את הקריאות נגיד? זה הקריאות שאמורות להיות, זה לא מסונכן, כי תסתכל כמה קריאות יש לנו. אבל, כן, תשמע, זה התקדמות שסוף סוף אין לך מוגדן. וכן, הם מתקדמים משהו. לא, אין שיר דבי כאלה. איפה יהיה לספי? אקשן בר לא מעניין אותי, לא מעניין אותי. אני אהיה לך בסיסון. מה פתאום? כי זה לא המערכת הזאתי. אני אהיה אחרת, אני לא אביא אותה. עד מי... אתה עושה את הפטרול לבד, נכון? כן, נהנה, משהו... דקה, אני כבר לא זוכר את הנעלים של פיאר, אתה עושה... פריסלאז... אין נעל פטרול, לא אין נעל פטרול. אחי, זה שכתבתי לא הופך שאני זוכר, זה שני דברים שונים, נו, אני יוצא לבד, אני לא זוכר שאני כל הנעלים האלה, באמת, אני לא זוכר טוב. רגע, כמובן חובה, איפה פה? טוב, נמשיך. אמרתי את זה כבר עולה וכל יום אני כל כך אחזור על זה, אליאב, כפרה לך. זה לא הווייב שלי לברלן, זה הכל. אין לי כוח להרחיב. זה שרת מדהים, פשוט לא הווייב. כאילו, רמת הרפי דובה, הכל, אבל לא... לא הסיגנל שלי. אני כבאי. מה? אתה עוד דרך אני מוריד את זה? את. את הכובע? את הקסדה? הט. פשוט כותב הט. איך? כותב הט. H-A-T. פשוט תכתוב הט. אני אוריד לך. וואי, נו, יש... ה-FPS נחמד, אבל יש לי בעיה אחרת. שימי. היה פיצוצים, אתה יכול לפתוח לי שולחן, אני מגיע.
אם זה לא, אם זה לא הורידים, אני בצעקה שם. איך סדר גרפיקות אני משתגע, אבל כאילו... לא יודע. לא רואים? לא אכנס בורק. אופה, אופה, אופה. סתם רוצה לראות את השימוש. זה למה לי FPS, 30% שימוש, נו. כמו שיהיה לי FPS. עושים קויל? לא יודע מה לעשות. אם שאומר לי משהו על משקפיים, דפק לו אפרקאט. משקפיים סקסי. פאקינג סקסי שמקסי. היי קדט, היי קדט, ביי קדט. תלם פשוט לראה. עכשיו תוקע נפייד עם הסימון. אני יודע איך זה מפריע. והקטע עם הדיספט כל זה שתיים-שלוש שניות. כמה שח מיליונים? אתה מבין לכסף? לא? אני בלי עדשות, אז אם דורות. תעשי קריאה על ה... תעשי קריאה 911 של טס. איך אני אעשה 911? יש מתקשר? יש לך שם האופציה, אבל לשייך שוטרים לקריאות והכל, ולראות מי השוטרים שם מגיבים. סלש 911. סידי. הנה, עכשיו. תבדקו עכשיו את הרייסנד קולס. קול תמשוך. תודה. עכשיו עובד לכם הרייסנד קולס? כן, כן, מטורף, מטורף. כן, עובד, תודה. ואם אני רוצה לראות את הסימון כמו פעם פשוט בקייביינד? נו, יש לך קייביינד? יש לך. זה עכשיו... להוריד אותו? לא, להוריד אותו. לא. לגבי הבינד לפתיחת הקשר? מה הבעיה בו? לא נפתח. שתיים אחי, פשוט תצטרך על שתיים הקשר, אז פשוט תעשה שתיים ו... למה אתה צועק? יש ביינד הזה. מה הביינד הזה? דקה רגע, אני בודק. חכה, חכה, אני בודק. לא הבנתי מי זה פה. ביינד שזה... זה מורג'י. זה מורג'י. תביאו לי רגע קשר. כך. זה עולה כסף, תחזר. דניאל, שאני אקרא לך משהו? ישראלי מצוי. מוזר, הוא עדיין לא רואה את זה. מי לא רואה את זה? זה קריאה, אבל זה לא מופיע שם. אתה לא רואה את זה? אתה עדי אותי? אני גם לא ריסנט קולס, אחי, יש לי גם בעיה. אז תלך שנייה, תרד ותחזור מדיוטי ותבדוק את זה. אני רואה, יש קריאה אחת. אני עדיין לא רואה את הריסנט קולס. הנה, אני לא רואה את הריסנט קולס עכשיו. מה? יש לך קריאה אחת עכשיו. זה עשה... איפוס פשוט בעצמו. לא, לא קשור. אני לא רואה את הקריאה. אתה רואה את זה? הנה, קפצה עכשיו קריאה, אני רואה אותה. רואים? אני לא רואה, גם אני רואה אותה. יש קריאה אחת. אני לא רואה את הקריאה. אני רואה שתי קריאות ובמפה. מה זה אחר? סטף, שומע, שומע. או שתדפוק את הראש, אחי, או שתיכנס לג'וב. זה לא קשור. אני רואה את זה, אני רואה את זה. פשוט הקריאות הקודמות לא נמחקו. כולם רואים את זה. איך אתם לא רואים את זה? אני רואה את זה, הנה. כמה קריאות אתם רואים עכשיו בריסנט קולס? כמה קריאות? יש ארבע. עכשיו זה ארבע. כלום לא מופיע. ארבע. אני רואה ארבע. ארבע. אז למי שלא רואה שיצא וקיים בתפקיד, או שינסה לגלול טיפה בריסנט קולס ולעלות למעלה, כי יש עם זה לפעמים דיליי. או שיקפץ ראש. לא, לא, עכשיו יצאתי ועליתי לתפקיד, אין כלום. כלום, אחי? אני לא יודע מה להגיד לכם. כן, או לדפוק את הראש, או שלא יודע מה להגיד. עזוב אותי עכשיו, אורי. תמיד ידעתי שהוא לא יודע לקנפי. אין אדמין מניו, אבל אין אדמין מניו. סלש מניו, מפגר. זה לא עובד, אין אופציות. גם אתה לא עובד. יש אירו, מה ששארתי לך, מורדי, יש לך אירו גם באדמין. עכשיו עובד. קח את אדמין מניו, אין לך אופציות. עובד. אין, תכף פרטי. תוקן עכשיו. תוקן, בסדר. תודה. היה בגבל מניו. כן, אמרתי, חוץ מהריסט קולס הזה, יש עוד משהו? אזיקים. אורי, יש עובד. אזיקים, נכון. יש לך פעמיים דאבל אזיקים בפוליס וב... דאבל אזיקים הזה תוקן אחרי ריסטאר. מה, שומע מורג'י מספור, תקשיב. צ'ק לייסנסס לא עובר. בגלל הצ'אט? נו. אתם יכולים לעשות שאתה נכנס באמנטור מטאב, לצאת גם מטאב? לא. זה די כזה, בכוונה עם עצמת. אפשר... לא, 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 לא
אסקייפ או קרן. אני מרגיש שם וולקסטיין. כשאתה במצבי לחץ. תתרגל לאסקייפ, נו חבר'ה. לא, אסקייפ בסבבה, נו, מה אתם איזה? אם זה מה שמפריע לכם, אתם מזוהים. לא, מה אנחנו... למה שזה מפריע, אחי, אני שואל שאלה פה שאתם שאלה שאתם רוצים משהו. וולק סטייק, יש לשמוע. מורג'י, בוא תשגר לי פה לשתיים. רק יש. יש לך את זה ברדיו. רגע, אני תוקח לפשוט הרדיו, חכו. מה בא ברדיו? חכי ביים. כן, אבל זה מאפס גם תהליך שאני מתנסה. הוא מסדר להם את הכל עכשיו, אחי, זה יום שני של השנה. צריכים לשים סלש וולק. זה מה שאני אומר. סלש וולק גם לא עובד. כדי שיהיה מצב בהמשך אחרי זה שהיא בעד. סלש וולק גם לא עובד, יש אפשרות לשנות את הסלש וולק. ואז הלכת אותו לרדי על מניו, ואז את הוולקסט שלו. קיצר אתם אומרים. איך הגעת למסקנה הזאת, איך? אה? מה? אחי, הייתי שוטר בנברלנד, אחי. הייתי שוטר בנברלנד. ועדיין. לא. אם אתה עדיין אחי תהיה בטוח של להישאר פה את המוח, שיגעתם את המוח, שיגעתם. אני מבין, כרגע הייתי שוטר בנברלנד. אתה יודע איזה פריקרים. וואי, יש גם שערות חדשים. עובד עכשיו דרך ה... נו, עובד לפתוח רדיו. עובד. טוב, מורג'י, עוד משהו. מה הבן של הרדיו, אני לא יודע. ניצור לעצמך. רשימה של שוטרים שם, שיהיה לפי יחידות, כמו שהיה. מורג'י, תן לי את הרדיו שלי. זוכר זה היה? דקה רגע, חכה. אני הלכתי לך הרבה. כרגע מה שאמרת היחידות זה לא יכול לקרות כרגע. אני אבדוק מה אני יכול לעשות עם זה, אני צריך להעביר את זה מקסים לסטיל. נו, תודה מיר. על מה אתה צריך להעביר לסטיל? תורגע. תראו הכל שאני מבין בכל התקין גרפיקס. טוב. איפה אליה? אליה אתה פה? יש שמן? אליה אם אתה פה אתה בוחר עכשיו. NV, Quant V, הגרפיקה שלי או קוילה? לא יודע, אני רוצה לשים, אני לא יודע איזה. רק לי אוזן. I got my head up as soon. לא היה כלום, פשוט זה פחות הווייב שלי, לא היה לי כלום חלילה וחס עם נברלנד. נו, ומור שטיינר אמר לך, להיכנס למשטרה ולא בא באקדמיה. נכון. כן, אותי אמרו שהם ימשכו אותי ישר באקדמיה, ולא, אני לא צריך לעבור את המסלול וכל זה, פשוט ימשכו אותי. מה רציתי לעשות? לביטייט יא בצול. טוב, קוונטווי? מה, שבועיים? מה אתה רוצה? זה הרבה, מה, שבועיים זה הרבה. אה, כן, אני סופק. NV? הייתי עם NV, אבל זה לא, לא יודע, לא יודע. כאילו... שם קוונט וזהו, קפל. מה, אני מודע לזה שאני זגזיגן, אני לא מנסה להסתיר את זה, זה על הזין שגם. אני באותו רקע איפה שטוב לי, אני הולך. גם אם זה יהיה באפגניסטן נקודה קום. יווילה, מה קורה אחי? בסדר, הכל טוב, כן. אה, לא הבאת את חזרת על הרבי?
ונסתדר פדי בית. מה אתה עכשיו? מה אתה? איזה שער אתה נמצא? ננסה ללכת לנברלנד אתה. לדעתי לך יישב טוב נברלנד, לי פשוט זוכר את הווייב של השער את עצמו. לא יודע בדיוק מה שער את אבל. שלח לי בפרט. וואלה, אבל יש להם ארפי בנזון, אני לא יכול להגיד כלום על נברלנד באמת. יש להם באמת ארפי טוב שם. כאילו יש דברים לא טובים, אבל ארפי מעולה. ולעבר עם ביאם, אם ביאם ידע איך אתה כשוטר ולהכניס אותך ואומר שהוא צריך שוטרים טובים ואתה שוטר טוב. טוב, זה לא מעניין. טוב, זהו, בתכלס. טוב. מה זה אחר על סט פיסי? בודקים ב-MDT. עכשיו נכנסים ל-MDT ורואים את הרשימה. כמו בנברלנד. יש לך רשימה, אתה רואה כמות שוטרים ואתה רואה איזה שאתה מבין. נראה לך איזה... היי! סתם פתחנו גרופ מוזר. יוניטי לא חוזר, סתם פתחנו את זה, כי לנו אחד השני ויצאנו. יואו, איזה הרחקה. ואיך הפלתי גם מה? מה זה את הרדאר? הפלתי, לא יודע, לא יודע מה אתה מדבר. פשוט היה לי רדאר פיזי, אתה לא תראה את עצמך אבל אתה רואה את האחרים, הם צודרים את זה עכשיו. מה שקרה בי, מה אני רואה? Labi. Tak pel. זה מצב של ריאליסטיק, אחי, ריאליסטיק היה אחד כזה, בסגנון. זה הרג אותי כשראיתי את הפרוש שלו. אין סיבה ספציפית למה לא לנברלנד, פשוט אמרתי, נחזור לפיר, אבל אתה חסר, לא יודע, לא יודע מה, זה כאילו הווייב, פשוט. נכנסתי לראות שהכל טוב, מה ה-FPS כאילו בעצם. טק, עוד פעם הוא זיין את הרדיו? זה לא משהו שמצריך 10 בשער הדקות. אני לא יודע, אין לי מושג, אני לא יודע. אין גלגול, אוריל. אוריל. יש שם פפידי רדיו, אנטר. מה? זה זרק לי אתה? כן, כך. כי מתאפס להליכה, אתה רואה אם אני עושה קונטרול, זה מתאפס כל פעם. אז כל פעם נכנס למניו ומחליף עד שמוצא את ההליכה. זה לפי הכל סיין, מה קשור המגדם? המגדם לא קשור לזה. כי כנראה אתה עם פד, מורג'י. תעיף את הפד רגע? ותבדוק. אני אציק לך את עצמי שנייה.
אני מליחה, כן. בכללי, זה סתם לעבוד על זה עכשיו, זה ייקח זמן. בלי דברים יותר חשובים מזה. מה זה שינו את זה? טוב, חכה עוד קצת. אל תתקרבו לשירותים, אתה יגאל. אתה תחון, אתה תחון, אני צריכה כסף כבר על הכסף. מה, זה גם היה ככה לפני, כן? לפידי בג' ושמה. זה כן היה. הרבה. זה? תגידי לי הרבה, מה זה הרבה? רגע, בוא נראה. אל תפעיל, אל תפעיל, אל תפעיל. שיקח לך מה שיש, תקחו לי שם, תקחו לי. לא, זה כן להתאפס. מה? זה לא ישתלם לי. מה אתה יודע? נו, מורג'י, אתה שם מה שרשמתי לך? חשוב שיהיה לפני אריסטן. אתה מגורש, לך לי פה. רגע, תקשיבו, יש לי קש ואני לא מצליח לקנות וסטים. אתה מגורש. נתת לי? כן. 1, 2, 3, ככה. כי מה ניסון? מה אתה שירה? אני יכול להביא גם כסף. אני אגיד לך למה, כי יש לך וסטים שהם לא... כמו שיש בארמור. אני מכיר אותה גם. בזה זה פידי צ'סטארמור. שאתה לא יכול להכניס עליהם. רגע, אני לא סבכתי בהתחלה. אני הכי דרס קנות בליג'ון. ביי. שמעל. אפשר שאני תקיב להם את הדבר הזה? תעשה כמעט לרדיו. איך שאני מסמן אנשים? מה, קריאות כאילו? אני רוצה לעשות את זה... כן, אני רוצה לעשות את זה בג'י. אני שמע, ג'יימס אנטר, יא כוכב. כוכב נופל. כוכב נופל, כוכב רץ. תראי, אני מכיר יותר מדי זמן, אנחנו שני מפגרים. איזה אבי דרך חזרה לי. אין לה סיבה לחזור, הוא במרבון איתה ונראה לי טוב להם שם. שומע יא מצחין מת, מה עשית בשירותים, אני יכול להבין? אה, הרחת את זה? בוא לבא, נכנס להשתין וזה... הרחת את זה? ברור שאני מרחיץ, אחי, תחרח חזק, מה יש לך, זה פעלת החוצה. תקשיב, שמע, אני אסביר לך, אל תאכל שועית ותעלה לתפקיד. זה... זה לא עובד טוב. אז שחררתי שם איזה פוקימון גו. פוקימון גו? כן, זה לא נגמר טוב אבל. כאילו... תקשיב את זה ניסים. אתה תשתהיה בריא אחי. חכה רגע. חכה, הכל בסדר. מה זה? תגיד לאבא שלך אמרו מלידה שזה פרט בגיל מורה? מה זה החרא הזה? זה נקרא סיגר. תביא לי את זה אחי. סיגרת רגיל. אבל למה אני נראה עקום אחי? ולמה זה נמצא לי בשפה ולא בתוך אחי? זה בתוך הפתק שאתה עובר דרך השפה. הוא רוצה לעשות לך איזה פירסינג כזה חמוד. היי, אתה הומו! בוא, פטרול רגלי, בוא. אה, תראה. בוא, הולכים. עושים של זאתי של הספוטיפיי. זה כול מעצבן, לא יכול לשמוע אותה כבר. עוזרים לתנועה. וואו, אנטר. וואו. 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 באמת, אני חושב שפתור לא להגיד את זה. לא מגיבים פה לטראקים, זה בגדר המלצה? מגיבים, אבל כן, זה בגדר... תגיד רגע, אני לא זוכר את הנהלים של עצמי. אני יכול לתת פטרול לבד, נכון? התבלבלתי גם. כן, מותר. אין נועל שעשו. לא, בסדר, יאללה, אף אחד לא עשו. מותר או לא? לא, כרגע, כרגע כן. פשוט לפני הווייפ היה עשו. כן, ברור, לפני הווייפ ירו בך בכל מקום. זה לא... מה יש לך, מה היו אומרים קוד אדום אחי, כולם קוד אדום ידפקו. כך או ככה אנחנו בקוד אדום, לא משנה. כרגע לא. חכה, בעדיד. בעדיד לפני הווייפ הבא, כן. מה, אני מצפה שאנשים ישתנו אחי עם כל השינוי הזה, באמת. כרגע, סיגר הנפלה. סיגר. בסדר. איך אתה הולך ככה באף? ג'וק 5. זה ריקוד, לא הליכה. פאק זה מבטל את הסיגר. תעשה ג'וק 5 ואז כאילו אתה יכול לקנות ימין השמאלה וכאלה. כאילו זה כמו הליכה. אין לא עובד סלש אי ג'וק 5. אתה לא צריך סלש, יש אי רווח ג'וק 5. לא עובד אי ג'וק 5. אז תתאבד אחי, מה אתה רוצה שאני אעשה? תתאבד. בוא פטרון. בוא פטרון. לא, אנחנו בפטרון. נכון? לא, אז מה אתה צריך? אני חושב שצריך להוסיף את האפשרות הזאת, אתה יודע? הנה, עובדתית אנחנו עושים את זה, לא צריך אפשרות.
כאלה אין לא, אבל הם לא מרשים. כרגע בדרך כלל אסור, אתה מבין? בסדר, גם בדרך כלל סבתא שלי היו גלגלים פארק, אתה יודע? החליקה על כל הסקייט פארק, תעשה סלטה, מפה לשם שעברה את כל התמאגן. עכשיו היא מזיינת בדוקי. עכשיו היא מה? מזיינת בדוקי? כן, היא המזיינת, לא מזיינת. היא בתנוחה שהיא תשאו זיין. כן, כן, כן. אמרתי לך, אל תנסה. מקצועי אחרי. ככה. לא שווה. אתה תולך בתוך ה... אתה רואה את השחור שם? בוא. יו, אין זאפ, מה לפאקה? אתה עצור בשם החוק. נראה לי הגזמת עם המכה. יש סיכוי הרגת אותו? לא, לא, הוא בסדר. הוא מנמנם, הוא מנמנם. הוא מנמנם בדיוק, הולך לשם. וואי, יפה. אה? וואו. וואו! איפה הוא? איזה נהג! לא יודע, תן, תן. אם אתה תזום מדעתם, תחליטו שהם לא יכולים לפרוץ, הם לא צריכים לוקפיק כדי לפרוץ רכב איתה לאור. באמת? אתה רואה? כן, זהו. איך, אבל אתמול ניסיתי לפרוץ רכב מאיזה סקנה בסנדי, לא עובד. וואלה, אני חושב שהם דפקו לך סקן. אולי סקנה הוציאה את המקטפון מהסוויץ' בלי ששמתי לב? בצון? יכול להיות, אחי. בצון, אה? אבל כפי שהיא מתה, דחפה לה את זה לתוך הציצי, ואתה יודע, בתור שוטר, אתה לא יכול להגיד לשם. נה, בוודאי שאני יכול. לא בתור שוטר, בתור מפרידה. אה, ג'נדת. נדורים שונים. אוו. לא, לא, איפה, לא מה שיהיה. אה, תחלה. צריך להכיר את השרתי בה. גם אחרי הצונאמי אתה תבוא לפה? לאיפה אני אבוא? לא, לא לפה בדיוק, לתחנה. תחנה, ואז נמצא אותם בפתור רגלי. אתה צריך לאמץ את זה, באמת, אני לא רואה פה משהו רע. מה, אני גם לא? אה, כדור. הנה, עכשיו עם רכב אחי. מה? הוא מותרם 15 אלף דולר. וואה. זה אזרחים יפים יש לנו פה בעיר. כן, NPC. הוא לא NPC, אבל בסדר. אין לו גבות. גבל ביטול הוא כן NPC. אמרתי לך, אתה לא משיב. אנחנו כלבים. מי יש תוכנית? אנשים אין פרוברס. אנחנו כלבים. אני אוהב את המים. אנחנו כלבים. מכים אותך בביתה. טכנית כן. סגרת הרכב הזה מצד ימין. מה איתם? נעכל אותו? בוא. אין גרר אבל, זה לא זאת. דמג' קאר, יס, איך קיבלנו את זה? אתה יודע איך זה הולך לבוא לגרר, כן? זה יהיה בן אדם כאילו ממש, אזרח שהולך לעשות את זה, אבל הוא צריך לקנות את הגרר עצמו מהחנות רכב. ובגלל שאין חנות רכב אין גרר, בגלל שאין זה, אין זה, ואין זה, ואין זה, ובקיצר. זהו. צריך. קשר לפסח? הרכב? בטח. אתה? אתה אני? תלוי איפה. כן. פלג גוף עליון, כן. אה, אתה לא... פלג גוף עליון. פלג גוף תחתון, הזאתי כבר שברה, אה? בטח, מה. היא יכלה לא קשלאפ, ואז היא יכלה גם אותו לא קשלאפ. והם לא יתקרץ של הפלופלופלופלופלו. כן, חזרתי לפי. לא, זה גרו. בדיוק. טוב, שכנתי. אני מנוסה, גם אני ניסיתי. עכשיו אני הממונה עליך, אחי. היא תאילנדית. למה, הוא קורפורל פטרול? איזה קורפורל? וואו, עשית לי... איזה קורפורל אתה? של מה? אל אספדי. פטרול? מיסקליק בדוק. מה, אני גם חושב, זה תכלס. מיסקליק, אחי, מיסקליק. 100%. מישהו נרדם שם על הבוס מניו. קורפורל. והם לא שמו לב עדיין. אוקיי, שהם עשימו לב פירמיקה. מה, 10-8, יש לי יותר לקצונאבי. מה אתה אומר? הוא עושים 10-8 וקצונאבי. זה נתן להם שיהיה לב. אה, כי לא מודיעים על זה שם, גם השעות, זה לא אותם שעות, אתה מבין? אה. אה, אנחנו שוטרים ואנחנו עוברים באדום, אחי, יכולים לדרוס את זה. האדום זה הירוק החדש. האדום זה הירוק החדש, אהבתי. אוקיי. בוא לאפרטמנט. בוא. טוב, זה לא נראה טוב, בוודאות עם ה-MSIA. קופי נוט פור. כאן הירד ה-FPS כאילו בקטע הזוי ברגע שעשית לזה.
הנה עוד רכב להקל. מה זה עוזר? אין עוד שיקר אותו. כן. מה אתה עושה איתה? היי! אמר בעשר דקות. אה. התימני עבד עלינו. כן, עשה נסקר. הוא אמר 10 דקות נדחה. שקרן מגעיל. מה אומר יא זגזגן? נושן, אתה יודע. בוא, אני משנה את הפרופיל של זגזגן. אתה יודע. עובר שקרסתי פשוט. פרופייל. סטרימר מוד. קרסת כולם. לא קרס לכולם, סגור. אה? עכשיו עושים ריסטארט. היה. כאילו, בתכלס אין לך שבוע... וואי, בין אלף. תכלס, טכנית, יש לך שבוע שלם, אחי. לא... לא להיכנס לשרת, כאילו, כמעט. כי זה נטו בגים, אחי. שומע, אני סתם שואל, מחשבים שעות עכשיו, או שאני יכול עדיין לא... זה? לא, זה מי ראשון, אני חושב. עד שזה בגלל שזה חד, אז לא. מחשבים, פשוט לא... לא יאיג אותם. אנטר, המיקרופון שלך, אנטר. ומי שומעים את החיים? לא, לא אחי, לא, מה אני רואה נדר? מה יש לך ילד? אתה מישהו פה בעיניים? אני בעיניים. בעיניים, בואי תיבוא לזכור, אחי. לא יודע, נדר מפחיד אותי. הלו, שומעים אותי? הלו, A1A2A3A4, how many names are you in my store? איב. איב. וואי ריי. מה אומר פרופסור יעלו? הלו, שואלים אותי? תגידו, גם לכם דסת את הקטע הזה גם את לואו ריסורס פי-אר, גוד ג'וב? כן, כן, של ה-8, אבל כן, שומעים גם. זהו, סודר? התקנו לכם ג'ובים כאילו לדרגות שלכם? כי לי לא התקנו, שמו לי... לי כן. אני שמתי ראה אתמול ג'וב. לי? כן. לא את הג'וב שלך אישי, אבל שמתי כחדת. ריים, אין לך בכלל רולים בדיסקורד. אני? כן, אתה מפוצץ ברולים. כן. אני כלום, אחי, מה אתה לפעול? הוא אחד מהמפקדים הכי קצת, תראה את ניסים, תראה את... וואלה, כן, אני אחד מהמפקדים הכי קצת, אחי. סתם שואל, לניסים אין את כל הרולים, נכון? יש את כולם. תראה את מקווייט, רק תראה על גולן, תראה את גולן. אפשר לו איזה 1-2 שלו. כן, גולן מתון, תראה את גולן. לגולן יש לו אישור לגולן שקים, אני אפילו לא יודע למה. כי הוא קפטן. כי הוא קפטן. ומעלה יש לי החדר שלך. קפטן במעלה יש להם אישור, פה זה לפי דרגות ולא לוקח שעות. שומע? יועד, היית נראה לי, כאילו, יש עסק חדש כזה שאתמול היית בלייב וראית אותו. נו. הוא בשרת? כן, זה היה בשרת, תראה לו. הוא בסרג'ן! איזה עסק תשובות? זה בבנק. איזה עסק זה? בבנק, נו. זה בבנק? זה היה לבנק הגדול. יואו, הוא נותן בדרך שהוא עסק מטורף. אה, למה לא רואים את זה? אשכרה! הוא סרג'ן! מי זה? מי? הוא גוגון! מה? וואלה. אחי, הוא סרג'ן, אתה, הוא היה צריך לרדת ל... הוא היה אמור לרדת לקורפורל, לא, הוא היה אמור לרדת לקורפורל, והיה את הווייפ, אז לא הספיקו. נתראו על זה. ואז היית עולה במקומו, נכון? יאללה אותה, כן, עם אליסן. מה יש לך, יאי? ב-GND בכלל. וואי, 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 אם תהיה עם אליסן ב-GND, מי אני שאני... ינסה בכלל. די, די, תורידו לי כבר את הבן, בבקשה, עניב, תוריד לי את הבן, די. איך אני אוריד לך את הבן, אחי? די, אחי, סטי לא עונה, תגעו אותו, הוא לא עונה, אחי. בן אדם הזה בן 15 ומתנה כאילו, יש לו סקייט. הוא לא יענה, הוא לא יענה, אחי. אתה לא מבין. תהי לי ישן. תהי לי עכשיו כרגע, הרבה נביא ישן בסדר הזה. יאללה, ארפי. יאללה, וופ, וופ. אז זה מעצבן פה שנייה איך לעשות, לשים וס. About you, right now, like you.
אני. אה, אתה שוטר? כן. איפה? מה קורה? לפתח לנו את המנוע הבטחת הגג הרכב? יש לי איזה 400,000. מה נשמע? שלומי מעולה, מה שלומך? ברוך השם. אני ג'יימס סנטר, טאג 257, אופיסר. אתה יודע מה צריך אותך בצד? אני אלך על מהירות מופרזת. ואווירה באדום, כן. רישיונות, אתה יודע מה זה היה שלך? כן, יש לי. בואו, תהיה לי. ראית, כן? לא, באמת שלא. תגיד פעם. לא עולה. אתה לא רואה? רואה, רואה, רואה. ריפול. עולה. הרכב בעלותך, מוזכר. חבר? כן, כן, מוזכר, יש לי את המסמכים. אין בעיה. אתה עולה את המים? שאני לא תרוץ. בשלוש הזה, אתה יכול לקחת את זה חזרה? אין בעיה? טוב, אמרנו דרי, נכון? דין? נכון. אני רואה איך עבר בעוד תנועה כאלה ואחרות. רגע. רציך תגבור את בבקשה לטול שופט, אתה. 215 פלוס 3, 626 ל-1026 מונחון. תודה רבה, אני כרגע במרדף רגלי פה. תתקבל דוח בסך 1500 דולרים במקום 2500, בסדר? וואה. כן, כן, לא יכולתי להיכרם פה. מה ש... מה אתה לא זאת? רגע, הדוח נרשם כבר? כי אני פשוט... לא, לא. זה, תשמע, אין לי עבודה כרגע. מה אתה עושה? אנחנו מאחוריך, נהלת מאחוריך. אין לי כאילו, אני... כאילו אין מקור הכנסה, אתה מבין? קשר אחד, חבר'ה, תעברו לקשר אחר, תודה. אז אם אפשר משהו לעשות עם הדוח, אז אני לא יודע. אני יכול להאמר לך את זה לנקודות ברישיון, אבל זה משהו שאני לא חושב שאתה רוצה. כן, האמת היא שאני לא רוצה. שמע, זה כסף, כסף בא והולך בסופו של דבר. כמה זמן יש לי לשלם? יש לך עד חודש לשם. חודש ימים. טוב, בסדר. מה אתה לזאת? 7-1. קיבלת שיים, טוב, טוב. מקסים. you
מתיש אתכם, אז למה לא להגיע לדברים הטובים מיד? עם פרימיום אתם יכולים להזין למוזיקה ללא פרסומות, ליהנות מדילוגים ללא הגבלה ולהוריד פלייליסטים להאזנה במצב לא מקוון. בואו ליהנות מההאזנה ללא גבולות ושדרגו לפרימיום. הקישו על הבאנר למידע נוסף. אין פה איתותים כסמק. אני חושב שמשל לא מגיב לעשות 99 כמה? וואו, רכבים על הפנים, אה? אתה רוצה פטרול או שאת נשארת פה להציף לכולם? אני רוצה פטרול ובוא נלך לפטרול. איפה 205? איפה אני עושה משפט אותה פעדים? איפה אתה ראי? אני מתקף את הנשק העדיף יותר שנה כרגע, אני ירי גם ככה בשרת, אז אין מה. אין בטרים, באמת נגמר טיינס בקילומטר. ביביב, סליחה, ביביב. אתה רוצה לברוח? אל תצא, אל תצא, אל תצא, תסגור. סגור, סגור. בואי, בואי. קדד, זוס. סתום רגע. מי זה שוטר פה? מה הדרגה שלך? סתום רגע. מה הדרגה שלך? אופיסר. אופיסר, לא טוב. לא טוב, בסה, נכון? נו, מה קרה איתו? מה יש לך, יא מוזר, נודר, דבר נורמלי כבר, יא מפגר, באמא שלי. מה יש? סוס. בוא תרסי סטינות, תרסי סטינות, אני לך מה קורה. קפת. אנלוקו. אנלוקו תעזוק. אנלוקו אני לא. איי איי איי. תן לו טייזר, אין לי ראות בטייזר. תודה רבה. איזה אנשים מוזרים. איך אתה יכול
יכול לקרוא למישהו מוזר. אני יכול לקרוא לכל מוזרים, אני יכול. אני שעה וחצי מטריד לך פה ואתה לא שמים את האוטיסט באמא שלי. מה אתה אומר? באמת? זר, תראה. סתום, יא טמבה, לא שאל. יד לא תכניס כמישה שלי. שמה לך כאילו. מה אחי, הוא לא יודע לעזוק, מה? לא, אני בכוונה רוצה להמשיך לרוץ. איזה בכוונה, אתה עובד פה עצבים, תראה. תרוץ, תמשיך להאמין, תמשיך. תמשיך. תהנו לכם ברית המטומטם הזה. מה אמור להיות פה? היי, אתה קולית מזבאי, אז אני כך. לא מעניין, יאללה, אני כך, לא מעניין. לא יודע, אבל צריך לעשות איתו גם שיחה, אחי, הוא רוצה איתו שיחות. יאללה, הוא רוצה שיחה, יש איתי כל חיים. יו! יו! וואי, מה, כמה זמן עבר, אחי? זה ברוך הסולן, גרסת הפדופיל. תראה את המשקף שלך, יא טמבל. אם יש לך בעיות, אתה מוזמן להתאבד או לא לתת לי את התפקיד שלך וללכת, זה גם אופציה, אתה יודע. נכון, אנטר, בוא פטור רגלי. יש לי ניידת, אבל בכל זאת אני מעדיף פטור רגלי. ולי יש זין ואני מעדיף אותו בזמן. יאללה, בוא. חכה רגע, אני רוצה לא יודע מה, בא לי משהו. בוא, תן בראש, בוא. תן סיבה אחת למה לא. אין לי סיבה, וואלה אין לי. וואלה, ניצחתי. תגידה, אתם עדיין נאצים לגבי בגדים? נאצי תמיד. לא, כי אתם מוזרים, נודר. סתם, כן, אנחנו עדיין נאצים לגבי בגדים. אז זה על הזין שלי. סבבה, תשים מה שיפה לי ככה, יפה לי ככה. לא? לא. אתם עדיין לא אימפלט. זה גנב. זה סיבות יפה סמין. חכה רגע. בא לי לשים את החולצות הרגילות. אף אחד לא שואל מה אתה רוצה. ואני בא לשים את החולצה שלך, בוא נתחלף. לא, אחת. חולצות הרגילות יותר רעיפות. אני אחי. איזה שמן אני? אתה תמיד שמן, גבוש. מה, אני אהיה ככה שמן היום? להיום. להיום. מעלה לי עדיין שוטרת, אני בשוק. אמא, ברביגר. מה? מי קרא לי? פלסטיק. אם אני שר, אז יש פה איזה וסט של פדופיילס? אבל אני שר מהלב. זהו, אני ככה. ג'יימס, אם אני שר, אז אני אמשיך. תגיד עוד פעם אחת, ג'יימס, אני מזיין אותו. באמת, תגיד פעם אחת, ג'יימס, הוא איזיין אותו, כבר אני לא עושה כלום. אני יכול לעזור? מה? לזיינתי אותו. קדחת לי, קדחת. ג'יימס חנטר. תענה, אבל יואו, למה הוא לא עונה? ג'יימס חנטר. לא, זה לא אני. מה, אני עוד קיינאין, אני קיינאין. יאללה, חבר'ה. מה, עוד פעם הורידו לנו את זה? את. מתאים לך, גבי. אז יש לה שמות? תענק למוות. לא, יש את זה. לא שלכם פשוט. אין את זה. אני באמת, מתאים לך, גבי, אני באמת. זה לא השמות שלכם פשוט, זה הכל. לא, נו, זה היה את השמות שלנו. זה יהיה כתוב לו טלנט בסוף, מה זה משנה? סתום. אבא שלך. אתם מרים אותי. מעולם לא הרשיתי לך לדבר חמוד. איזה זמנים שהעלית אותי משפט כי שמתי הוסטג' ליוסי תעבור, איזה זמנים. זה עוד יקרה, מה אתה? עניין של זמן. ברגע שאני לא בשביל סוף, עניין של זמן. היי, זה המשקפיים שלי, תוריד את המשקפיים. תביא את המצח, תביא. עד נסות. אתה יכול להסביר לי למה כל פעם שאני מחליף בגדים יוריד לי הווסט? אתה אפס. אמרו מסדרו לי. בוא תלביש אותי, בוא תלביש אותי. בוא חיים שלי. רגע, רגע. 205 מאזין? הוא נפטר. אה, הוא פה. דחוף לתאים של MRPT, דחוף. תודה. תגיד לי שזה לא בן 4 שמזייף את הקול שלו. זה כן בן 4 שמזייף את הקול שלו. רצית שאני לא אגיד לך, אבל הנה, אמרתי לך. אני הולך כבר עם נייטסטיק, אם יקרה משהו אני מרביץ לאחד השוטרים, לא לאחד מהם פשוט. לא רע. מה אתה אומר? בוא נחלוק משבטאים. הנה, נרביץ לניק. כן, כן. שמים לי. תראה. נבוא עם פנס, נעשה לו פנס. בוא נעשה לו פנס. זה מותר לעשות פנס? שומר בוא לבוא. הנה, הוא עשה לו פנס. שומר, יש לך קורפורל ליצן סגור שגודל לי בן אדם שאני מטפל בו, אתה יכול להוציא את הליצן הזה מטה? ליצן קטן, נחמד. אוקיי, עם כל אחד. אוטיסט זה לא כללה, אוטיסט. בסדר, עוצר אותו. אחרי זה הנד שלי איזה, לא יודע מה הוא בכלל, איך הוא... זה לא משנה. איזה קטע להיות רולר. הכל עם טאבלט ביד, אתה יודע מה זה. תעשה סלש איסי. אי רווח סי.
לא עובד, תעשה... פרופ פיקס. שמונה, אתה טוב אתה. שלח לי את הקומן לרגע. מה זה, גבי, מה אכלת? גבי, מה זה? נתת ביס בשוריק? זמני, זה הכל צמר גפן. איך כל זה הכל צמר גפן? איזה מידה חולצה, די, דונם? מה זה הדבר הזה? די, דונם. מידה טובה. אבל אין לך אף אחד, אתה יכול לשבת על מישהו, לתת לו פיט עם הגוף. טוב, יאללה, אני אצא ככה לפטרול בקיצור. איזה שמן? למה אתה מדבר ככה? סליחה, זה בא לי שיימינג, סודק. לא, אתה... איזה מלא במקומות הלא נכונים? מה? תראה, אני עוד מכבד, יש כאלה שלא מכבדים, אומרים לך ששמן, יטעות, יתאבד, יתפנצ'ר. אבל תראה, אני מכבד אותך. שאתה מדבר בזלזול. לא, ההפך, אני מכבד אותך. לא, זה הלאה. אני אומר לך את זה כביקורת בונה, אתה מלא במקומות הלא נכונים. אם תשמין בתחת ותחזור בשאר המקומות בגוף, או תעשה ציצי טיפה, גם תקבל אנשים שיהיו סימפים אליך, וגם תראה יותר טוב. כן, תקבל סימפיות. גם שאני אעשה את זה. אתה לא רוצה שיהיו אליך סימפים? זה מביא מותרות, מניסיון. בפורים עשיתי את זה. למה אתה אלים? ולמה יש לך נחש על הראש? נחש, אני אלים. נחש? כן, זה נראה נחש. לא נראה טוב. מה יש להם אלי? שתי טמבלים, אחי. מה הבעיה? בוא, יוני. אתה מבין למה אני אלים? למה כולם מרביצים לי? כי אתה טעות. אסור להרביץ. כתוב בתורה, בנו. כתוב בתורה, אולי בגמרא. אתה רוצה גם אחת, אל תשגע אותי, גבי. אין מגדלנו. זה בנדיטי. סוף סוף. אני עולה למשפט. יו, משפט! זוז. המלך עובר, תודה. אין לך גבות, by the way. אקדמיה מתי? אין לו גבות, לאן הוא נכנס? הייתי רוצה להכניס אותך. סתכל עליי. אין לו גבות. בחור. שוטר אחי, שחרר. יש לו גבות. יש לו רבע גבה. לך יש גבות? סתכל עליי, יש לו גבות. ואין לי יותר אישורים חריגים מאוד. שקרן. שקרן. באקדמיה מתי יהיה? שבע שנים. זה לדוגמה הליצן הזה. ראי, תעיף את השוטר שלך זה מני, תעיף. אני פרוטקציונר, זה שני דברים שונים. תשאל שאלות, לא תשמע שקרים. מרחת קרם הגנו על הפנים? וואי, אתה יודע כמו מי אתה נראה? כמו זה ששידר, שמשדר פורטנייט. נכון, כן, דקות הזה. יואו, איך אתה דומה לו, נודר נדר. נכון. רגע, מתי האקדמיה? אקדמיה, סבוע. שבוע הבא? מיטב איתך זה יום רב. יואו, כזה. הבא, אני בן 4, זה רוצים שלא טעים, בואו. לא, תראה פה, נו, מה אני חושב. בוא לפטרול, בוא, יקור פה על במיסקליק, בוא. מרביצים דלת, מה אני רואה? ג'יימס חנטר, אתה בא? אם אני נוהג, אז אני בא. אם אתה נוהג, אז אני לא בא. אתה רוצה? אז תביא את הרכב שלך, אני אין לי כסף לבניס, בוא. איזה כיסא שכבר אני מכיר את כולם, בסוף באמת אכפת לי, אני יכול לעשות מה שבזרק שלי מההתחלה. לא צריך להתכנס ולא אוכל את עצמי. למה אתה צריך לעשות בניז? לא הבנתי. הבניז עכשיו עולה כסף. לא זמן יש לי, יש לי כסף. לא, אבל הוא עולה המון כסף. יש לי כסף. מכה אחת זה 500 דולר בערך. לא יכול להיות. יש לי 400 אלף. יש לי 2,000 דולר. רגע. קרוב. יש לי 2,800 דולר, let's go, אני אשיר. וואו, התקדמות. העברתי למק ווייט 20 אלף. זה לא שוחד. אין לך לייברי פלוס טאג. אדום זה בגדר המלצה. אין לו כסף לזה. אז שלא יצא לפטרול. אתה רוצה להביא לי גם כסף? לא, אין לי כבר כסף, העברתי גם לקים. הרגעו אותי. יש לך רק 400 אלף. רק, אבל אני מוכן פה מהר, אתה יודע, אני לא יודע מה יהיה פתאום, אני ארצה איזה רכב. בוא חייב לבנשים. שמאל באדום זה כמו ימינה באדום מבחינתי. ימין ושמאל זה הדברים הלא יודעים. צ'קלקות הכל חוקי. כן. אנחנו יכולים לנסה, אבל במהירות כאילו... הוא אין לו צ'קלקות. תעצור בצד חבר, מה נשמע? בסדר גמור. זה קורקשן, מה אני רואה? מה אתה קושק? נתנו לי עכשיו רכב, אני רוצה לשפר אותו קצת. תן בראש. יש לי אישהו. אכפת לי על זה. הוא צופר לך. רגע, פה זה המכניק החדש? פה יש מכניק, כן. פה איפה שאתה עומד, איפה שאתה עומד, מגיעים אנשים ומטפלים לך את הרכב. איפה שאתה עומד, אתה אומר איפה שאתה עומד, מגיעים ומטפלים לך ברכב. מה שהוא אמר. הוא עומד שם?
איזה צחיק הוא חכה שם איזה 3 שעות שהוא משגע. איזה אידיוט. הנה, איזה בניץ. בוא כנס תבדוק. אני הייתי כבר שהייתי לא לעזורתי. מנישמי. סליחה, אפשר לעבור, אני לא רוצה לדפוק לכם את הרכב, אבל נדפוק אם אין מה לעשות. את הבית. אה? אני אצליח לעבור, אני אצליח, חכה. בלי לשרוד, בלי לשרוד, בלי לשרוד, בלי לשרוד. תסתכל למרות, תסתכל למרות. אני לא נוגע, נכון? אני לא נוגע בינתיים. סתם נתת לי להתאמץ. ישבתי נתונים. I'm feeling good. יאללה, בוא נלך להציק לג'קוזים. בוא נשמע, באתי לעשות ג'קוזים, הג'קוזים. מה נשמע? אחי, שלום ושלום? לא. למה? רגע, אתה חושבים עליי. רגע, אנחנו באמת... לא מגבוה, רגע, אני אעלה לסולם. יאללה, קטיב, אחי, מה זה למקום? What the fuck? אופה. יאללה, בוא נעלה. אני גבוה. תעלה. אני גבוה עכשיו. אוי, יואו, יש פה משחקים, לא יודע. באמת? בביליארד? יואו, זה ילד קטן, מה שאתה עולה למשחקים. יואו, פאקר, סתכל משהו. אוי, הפלתי אותך למטה, אפס. נושם זמנית עד שאני ארוג את אחד השוטרים ויהרגו אותי גם. הנה אותו למשל. שילמת? אתה רואה אותו? זה טעות. או לשלם. על מי אתה מוכן בנשק? זה לא ללכת את הרכב. בוא, בוא תאכל בול. תוריד את המשקפיים. תוריד את המשקפיים. יוני, אין לך כריזמה לעשות לי עצירה שלי. מה אתה מוכן בנשק? בן אדם שגנב את הניידת חוסל. אוי, אוי, אוי. חמוד. הרסתי את הנשמה. יכול להבין אותו. היי, מה איתך אשטרי? 10-4. שמעת מה הקשר? דרסו את ריי, אמרתי לו, יכול להבין אותו שהוא נרז אותך. 10-4. מה איתך אשטרי? אה? מה איתך אשטרי? אה, יוני? מה איתך אשטרי? מי זה אשטרי? זהירות. אין מצלמת רוורס ברכב? מה זה לא? איפה? אמרת התקנת את זה משהו, לא? אתה לא מראה לנו. מה איתך דניאל יונה? אני אעלה איתך לנהלת שלי. היי. בא לברבן? תגיד, ג'יימס, האוזניים שלך רגישות לרעשים, אם אני אתחיל לשיר? תשיר, לא באמת אכפת לי. אני בעצמי עכשיו עם... אוי, אני בלי כל... אין לי פאפאסי. רגע. תמתן. איך הוא עובד עם הידיים, מה הבעיה? וואי, שמע איזה רגדן אתה? אתה בא לרקוד לי בבר מצווה? נראה מה? נשבר להם הרביצים. איזה תנת הגן? הנה על רבק. בוא, מה מקום תהיה גדול? בוא. גם קראת לי? די, המטומטם. שתי עניך בקשת אחי. אוי, אוי, יש לך פיפי. בוא, נמשיך פטרו, אני אדרוס אזרחים. מה? לא שמעתם את זה. אתה לא אוהב, לא את כולם, אוהב. בלי פרגור, טוב, אני משאיר לך פה בייק. תעבור, תהיה שגע. תראה, ברברס אני עושה את זה, כי אני פאקינג גוד. איזה סיט זה שוטגן? שתיים. זה לא עובד, תראה, אני באמצע. אז אחד. תעשה אחד מהם, אני אומר שם. לא, הנה, אחד לפה. אז תעשה דרך המניו ארוך, לא? אין את זה? שלוש זה פה. הנה, ויקל מניו. ארבע. תעשה בויקל מניו. או, אבל למה הסיט לא עובד? זה עובד רק למושבים האחוריים. גם טוב. פיט. אחי, ברואים לייברי של פוליס. מי? והוא רנג'ר. אה, כן. או שהוא ברכב שלו, אני לא יודע. מה נשמע? תן לו ביט. לא.
עושה דריפט ולא כבר תראה איזה ברקסים חזקים יש לך. הוא לא יודע לעשות את זה. טוב, הרסת לו. יו, פאבג'יח. פאבג'י בבית. זה בטח מקסים, זה בדיוק מקסים. מי זה יכול להיות? בוא בוא, אנחנו בואו למקסים. זה מקסים? נכון זה מקסים? בוקר טוב, בוקר טוב לכולם. לקנות שם רכבים, אז אנחנו באים לפה. תאמין, זיינו אותם. איך עד עכשיו? רגע, בעצם... וואלה, פגז, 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 ברוך השם. נהנים מהחום המדברי. הם זיינים קקטוסים בלם. וואלה, כמו בבאר שבע. וואלה. חום מדבר וגמלים, אבל רק אצלם אין גמלים. חום מדבר יש, זהו. לא, אבל אצלם אין, אחי. אוקיי. אני נראה לי הולך לעשות איזה אימון בוקר ככה ברחוב, מה שבגלל. אתה בא? אתה מתאמן? אני? ברור, מה יש לך? עושה בנג' 40 קילו, כמו איך קוראים לו? כמו מקווייק. לא, לא, אני עושה אימונים כלילים, אני מדבר איתך מתח, כפות בטן, שכיבת תמיכה, ג'וגינג. יאללה, בוא, אני אצפה בך, אני אעשה סרטונים לטיקטוק. לא, אני אבטר, אתה בטיקטוק לא עובד, טוב, טוב, לא. מה יש לך, מה, אני איך קוראים לה? נועה בוג V2, אחי. אתה לא מכיר את זה? נועה בוג כבר נעלמה. איזה נעלמה, ים, תומה, אז אתה באינסטגרם. יש לך חבר, זה לא מעניין. אין לה. כן, קודם ישבנו עם דארי פה. הנה, תשאל את מיני פיני, אין לה חבר, ואתה מיני פיני. מה זה? אני צריך לקבל ג'וב של שוטר, אני שוטר פה. אירו קוסטה. אמן. אז לכתוב אחד בזה. כותב. הוא 248, אני רואה אותה. איך שמישהו יבין. זה אתה? רק אתה צריך גבות, by the way. כן, אבל אין לי גבות, כי... כן. אז לך בינתיים, תעשה למה, אין מפקד נראה לי. אין לי גבות, וגם גילחתי את הסכן בטעות. לכתוב 23 רגע. לא, כי יש אנשים שמתחזים, זה לא קשור אליך, אחי. כן, אני יודע. אה, לי גם לא הרבה זמן שוטר. בוא נראה אם יש מפקד בשבילך. יש לך את ראסל, יש לך את רגנר, יש לך את... איך אני אקרא להם אבל, איך אני... תכתוב, אה, לא משנה. תעשה נענן, צריך עבודה, אני שוטר או משהו. שומע, תקרא לי איזה קוסם, תגיד לו שאתה זה, תראה לו. איזה יסכים אותך. מה? ניס אנטר, מה אתה ענית ילד סנטר? מה פתאום, למה? מה זה הלבן הזה? אתה יותר מדי לבן. אם יש לך בעיה, אתה מוזמן להתאבד. אה, אני שואל. אני לא לבן בשביל. ניס אנטר! מה? הנה, תראה. מה שלומך? למה אתה נראה ככה, סמיר? עזוב את זה, רגע, סתכל. מה זה הגבות האלה? מה הבעיה? מה זה הגבות האלה? לא, אתה יותר מדי לבן, אתה לא היית לבן. מה סטרואל? אומייגאדי. לא, איזה דרגה אתה? אני קורפורל. איפה הדרגות בצד? כן, היית בעיה, אני אגיד לך מה, כן. אלין זה בעיה שקרן, זה טקסטור. לא, לא, אני אגיד לך מה, ששמתי דרגות... אבל אתה לא היית כזה שחור. לא היית כזה לבן. ששמתי דרגות, זה שמתי אותם... מה? אה, כן, יש לנו... דוקם אתה אומר ריסנט קולס? אני רואה ריסנט קולס, כן. למה, אתה לא רואה? אני רואה, לא משנה. כן, אבל יש... כן. סבבה. יאללה, פגעת. סמיר, אתה הולך לאיזה שיתוף שיזוף בעת עזה? מי סתם נותני לך? רגע, אבל איפה אירו? הוא צריך... איזה שיער מגניב יש לך, מה זה? ג'רים סנטר? וואטה, פאק, למה נעלם לי התעודת שוטר? את? כן, כאילו השתמשתי בו איזה שלוש פעמים וזהו, נעלם. אה, הנה, בוא, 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 חמד. אה? שומע? טוב, לא משנה, הוא לא יכול. וואי יואו, איזה נמנו, בקראן, בנו, נמצאו, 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 נמצאו,
מנסה לפן על התאי שמונו זה המתאבן בביין נוסתה נסנא זמן פיני כל הזמן גודל לי תמות, אני לא יכול אין, אמך, השיער הוא פשוט גודל, אתה מבין? השיער טוב, אני היום אעשה לייב בערב בוודאות, כנראה בוודאות כנראה זה ה... אבל עכשיו נראה לי סוגר את הלייב כי אין יותר מדי אתם יודעים, אני יודעת, אני צריך להכיר פה דברים, להכיר פה אנשים וזה לא דברים שהם יותר מדי ללייב אני צריך לדבר על כמה דברים מפגנים וכאלה אני צריך לדעת ג'וב אז כרגע אני אסגור את הלייב יותר מאוחר יהיה לייב 99.9% אבל זהו בגדול אחלה פייר, אחלה נברלנד שיצליחו שניהם, זהו זה ביגיש